9 לינואר שנת 2000, מראיינים את גברת שפיצר מרים, מראיינת מרים אביעזר. גברת שפיצר היא מבית קופ, ילידת 1924, מעיר סובוטיצה ביוגוסלביה. ואנחנו נחזיר אותך לילדות ונבקש ממך לספר לנו קצת על הרקע של המשפחה ושל ההורים, של הסבים ועל הבית. כן. אז אבא שלי ממוצא קרואטית, אמא ממוצא הונגרית. אז הם שניהם דיברו גרמנית ביניהם. וסבא גם מאוסטרו-הונגריה דיבר גרמנית, סבא מצד אבא. סבא מצד אמא דיבר הונגרית, הוא היה מנהל בית חולים בסובוטיצה, בן אדם מאוד יקר ומאוד מזכיר ומעניין שהוא היה רופא עיניים וגורל רצה שהוא יתעבר מגלאוקומה. אז עוד לא היו שום אמצעים לעזור לבן אדם כזה. אז את הסבא הזה אני למעשה זוכרת כשאימי הייתה בת הקטנה, בת זקונים. אז את הסבא הזה אני זוכרת רק כמו בן אדם זקן ודי אומלל. אז סבא שני היה מלא חיים ותוסס ו ג'ינג'י, הוא היה בברוד, היו שתי אחים, היה צרניקופ וצרלניקופ, זאת אומרת הקופ האדום והקופ השחור. אז הסבא שלי היה קופ השחור, קופ הג'ינג'י. אז הוא השפלה, הוא רצה, לא רצה איתנו לדבר על גרמנית. אז אנחנו, וגם אני וגם אחי, שהוא 4 שנים יותר צעיר ממני, ידענו גם סרבית, גם הונגרית וגם גרמנית. אבא ואמא דיברו ביניהם גרמנית. אז מה היה ההשפעה? אני חושבת שהסרבו-קרואטית הייתה ההשפעה הכי חזקה, מפני שהבית ספר היה כזה, ועוד המורה התפלה שהמבטא שלי טובה מאוד יחסית, כשכל היתר הילדים רק הונגרית דיברו, היהודים בדרך כלל דיברו רק הונגרית, אבל אני ואבא דיברנו תמיד קרואטית למעשה, אז המבטא שלי היה טובה. אחר כך אני המשכתי, אני הלכתי לגימנסיה ואחר כך לבית ספר מסחרי, זה טרגובצ'קה אקדמיה, איך את רוצה? כן, בית ספר מקצועי למסחר. למסחר. אבל פה באה המלחמה באמצע, ואחרי זה היו 4 שנים למעשה עד אבל אז היה המדיניות שהבנות כדאי, שאנחנו היינו כבר מתחת להונגרים בזמן הזה. אז כל הבנות למעשה הפסיקו ללכת, להמשיך בלימודים, כשבאוניברסיטה לא היה שום אפשרות, היה לו נומרוס קלאוזוס, יהודים לא נתנו ללכת לגימנסיה. אז למדנו מקצוע. אני למדתי להיות תופרת. ואפילו גמרתי, יש לי דיפלומה. כן, אבל תספרי לנו קצת על הבית. היה בית. הבית היה גדול. אני חושבת שהיו 8 חדרים בבית. מפני שסבא היה מאוד במצב עמיד, עמיד טוב.
והיה שם גם אורדינציה נגמר לי של הסבא, אז אנחנו גרנו בבית גדול עם חצר גדולה, ובחצר היו פרחים, יונגבירג, איך אומרים את היונגבירג? יורגובן. לא, גם יורגובן היה, גם יורגובן, גם הלבנים האלה, זה אני כל כך זוכרת, כשבצל, המוצל של הצד המוצל, היו הרבה הקטנים האלה עם לבנים. מרגליות? לא, לא. שאני אזכור, אני אגיד לך. נרקיסים? כן. זה גם נרקיסים וגם הפרחים הקטנים האלה. וגם היה עץ תות גדול ונתן הרבה הרבה. זה תות ומישמיש. ולפעמים היה כמות כזאת של מישמיש שעשינו מזה ריבה. ובכלל הריבה זהו הבישול הזה וההכנה לחורף, זה היה כזה דבר גדול. זה היה אינדוסטריה שלמה מה שעשו בבית, זה מה שאני זוכרת. חמוצים מכל מיני. ואת החמוצים ואת ההכנות לחורף. מה שקנו בכמויות גדולות, תפוחי אדמה וכרוב, ועשו כרוב חמוץ בחביות. ואנחנו... בשביל סרמה. כן, נכון, נכון. כן. ובכלל היה מאוד גדול זהו של האוכל. האכילה הזה היה... דבר גדול, אנחנו כולם ישבנו, היה שולחן גדול ולא היה דבר כזה שכל אחד בא ואוכל ושם במיקרו והולך. אנחנו ישבנו על יד השולחן וסבתא וסבא ישו קדמה ועד שהם לא קמו אז אנחנו לא, אסור היה לנו לקום. אנחנו היינו צריכים להכות עד שהם קמים ועד אנחנו קמים. ואמא הדליקה נרות בשבת, אבל כשר לא היה, אבל מסורתי כן. אנחנו הלכנו ל... היו שתי קהילות. היה קהילה אורתודוקסית והיה קהילה ניאולוגית. אז אנחנו לא שייכנו לאורתודוקסים, שייכנו לקהילה הזאת, והייתה סינגוגה מאוד מיוחדת במינה ויופיה. היא עוד עומדת היום במצב מאוד מאוד עלוב. כשבזמן הגרמנים, זאת אומרת לא בזמן ההונגרים, אלא בזמן הגרמנים. הגרמנים נכנסו ב-19 למרץ 44. אז אחרי זה הם מאוד קלקלו את זה, נגמר לי שעשו שם כל מיני דברים. אולי אפילו עורבה או משהו כזה, כל מיני, אני לא זוכרת בדיוק מה, אבל אז ירדרדר ולא היה מי שיתקן את זה. אז הבניין עומד עוד היום, אבל זה, לא השקיעו בזה, לא תקנו, זה במצב לא טוב. עכשיו מה אני יכולה, על הילדות, אנחנו הלכנו לתכלת לבן. לתכלת לבן? הלכנו לתכלת, היו בתר, היה תנועה רוויזיוניסטית ותנועה תכלת לבן. להגיד לך את האמת, אנחנו לא כל כך ידענו מה בדיוק קורה. אנחנו הלכנו מפני שכולם הלכו, ואני הייתי עוד אז 10-12 משהו כזה. אז על האידיאולוגיות הסוציאליסטיות לא כל כך שמתי לב, אני יותר שמתי לב על הבחורים שהיו נראים לי. ויש מהם ראש קבוצה מעניין, הוא היה ציוניסט כל כך גדול, והוא נשאר ביוגוסלביה, כן. אדם טיבי. הוא בנובי סאד, הוא התחתן כנראה, לא יודעת האם זה גויה, אבל לא יודעת מה הסיבה, למה הוא לא בא. הוא היה ראש קבוצה שלי. וזה היה, והאגם פליץ'. זה שם היו הימים באמת הכי יפים של
הלכתם שם לטיולים? הלכנו לשם, זה היה חשמלית פתוחה. וזה היה נורא רומנטי, וזה היה נורא נחמד, וזה היה הבידור, ללכת לשם ולשחות. והיו כמה תחנות, אז אנחנו עשינו את הגבורה הזאת ששחינו מתחנה אחד לתחנה השנייה. באמצע היו תחנות בשביל... את מספרת על פליץ'. על פליץ', על האגם. אז באגם בפנים היו תחנות של איפה שיכולת לצאת ולנוח. והפליץ' עוד עצמו הוא מת היום, ישנו, הוא יפהפה, רק משום מה פתחו את ה... סילקו את החשמלית היפה הזאת. אין חשמלית יותר לפליץ', אלא רק אוטובוסים. עכשיו הייתה תנועה של ממש תא קומוניסטי. ובתא קומוניסטי היה הראש של התא הזאת היה דוקטור זינגר. לאב זינגר? או ברנרד זינגר? לא זוכרת, אני רק זוכרת שהוא היה רופא נהדר בתור רופא. ואף אחד לא ידע שהוא מתעסק ממש בקומוניזם. כי היה גם בית חולים יהודי, נכון? היה בית חולים יהודי, והבית חולים הזה בנה הדוד שלי. דוקטור זינגר? לא, הדוד שלי היה וילהיים. אני אמא, הסבא מצד אמא זה שם שלו וילהיים. והיו לו שני בנים ושני בנות. אז הבת הקטנה הייתה אמא שלי, והבנים, אחד של הבנים היה כירורג, אימרה וילהיים, היה שם שלו, והוא בנה את הבית חולים הזה, אבל הוא עשה זה יותר מדי גרנדיוזי ויותר מדי לוקסוס. היה שם, והסוף שלו היה טרגי, הוא גם הלה, והוא התאבד. היו לו המון חובות, היה לה איזה מיליון דינר חובות, וזה היה המון כסף. אבל הוא גם הלה, וגם היה איזה מקרה, מה שלא היה צריך להיות, הוא עשה הפלות בשביל הפנסה, כנראה. ואישה את מספרת אחד עכשיו על מי? על דוד שבנה את הבית חולים יהודי. הוא היה בעצמו רופא? רופא, כירורג. הוא עשה דברים כאלה שהוא עשה אפנדיצית, עשה עם עיניים סגורות. רק ככה הם עשו... ספורט. ספורט כזה. עד כדי כך היה הירור טוב. אבל אשתו נפטרה באופן פתאומי, הגלופירן, זה היה בזמן הזה, שלא היה פניצילין ודאי, והיא התקררה. היא שיחקה טניס ובגשם גדול והיא התקררה ובתוך שבוע היא נפטרה. זה היה בזמן הזה הגלופירן, זה היה, אז לא יודעת בעברית איך אומרים את זה. כזה, זה היה גם, אני חושבת שזה היה פנאומוניה, זה היה דלקת... שהיה כזו מגפה. כן, והיא... בתוך שבוע היא נפטרה. אז ככה הוא נשאר לבד והוא התאבד, ואז הבית חולים הזה הגיע לקהילה יהודית והם קנו את זה, וזה היה הז'ידו קורחה, זאת אומרת הבית חולים היהודי. אבל זה בנה ממש הדוד שלי. כי שם של בית חולים זה על שם דוקטור ברנרד זינגר. אז חשבתי שזה הבן הזינגר, זה יכול להיות שהיה הבן אדם הזה ש... כן, הקומוניסט. אז הייתה קבוצה קטנה שמה, שהם עשו איזה דבר שטותי, הם הלכו והדליקו שדות. שדות עם... ותפסו אותם והוציאו אותם להורג. ביניהם הייתה גם בחורה בשם לולה.
זה לא היה שום טעם לעשות את זה, אבל משום מה הם כנראה קיבלו דירקטיבות כאלה שהם חייבים לעשות את זה. וזה היה למעשה בזמן ההונגרים הדבר היחידי נגד היהודים, כשההונגרים לא התנהגו, לא היו רדיפות, לא סבלנו באופן מיוחד, חוץ מבנוביסד, איפה שהיה. רגע, נגיע לזה. אני רוצה שתספרי לנו עוד קצת מהתקופה שלפני המלחמה, כי בכל זאת סובוטיצה היה מקום מאוד פעיל מבחינת קהילה יהודית וציונית. אז היה דוקטור שווייגר משה, זה אישיות מאוד מאוד ידועה, ואנחנו כולם הסתכלנו עליו כמו על ממש מישהו מעל ומעבר. הוא גם נתן הרצאות? הרצאות, ואנחנו הלכנו, אנחנו לא כל כך הבנו הכל, אני אומרת לך עוד בגלל הגילי הרך הזאת. אבל הוא דיבר על ארץ ישראל ועל את השירים, השירים של ארץ ישראל, אנחנו ידענו אותם. לא ידענו מה הפירוש שלהם, אבל ידענו אותם. את זוכרת איזה שיר? מהתקופה ההיא? בנו בלי כל וכל, אנה עלינו אתמול. אני לא יודעת את המילים, אבל זה השיר הזה, כן, ועוד. כן, היה. לילה, לילה, או בוקר, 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 בוקר בא, בוקר, בוקר, בוקר בא, בוקר בא לעבודה, בוקר בא לעבודה. השיר הזה היה מהתקופה הזאת. ושם זה היה כמו בית, אנחנו הרגשנו שם בכן, אנחנו קראנו את זה כן. ולא ידענו מה הפירוש כן, זה היה הכן. לא למדת קצת עברית או משהו? אנחנו למדנו עם, לא את השפה, אנחנו הרבינר של, לא הרבינר, הרבינר לא היה מוצלח. מה היה הרבינר? זה היה הרבינר שהבן שלו גם הוציאו אותו להורג. הבן הזה קצת היה לא כל כך נורמלי. אבל הרבינר לא היה רבינר שמושך את הקהילה איתו. דווקא הרבינר האורתודוקסי, הוא היה אישיות, והוא היה מאוד מאוד בן אדם חשוב וחכם, ואליו הלכו יהודים אפילו לא מהקהילה האורתודוקסית, שהיה ביניהם איזה ריב או משהו ולא רצו ללכת לבית משפט, אז הלכו לבן אדם הזה, זה קראו לו דוקטור דויץ'. זה היה של הקהילה אורתודוקסית הרב. ביתו נמצאת בתל אביב, היה בתל אביב, אני מכירה אותה, והוא היה אישיות. עכשיו הסבא הוא נפטר. הסבתא מסכנה, בגיל 80 לקחנו אותה לאושוויץ. כן, וחוץ מתכלת לבן, היו שם... היו ביתר, היה ביתר, הרוויזיוניסטים. אז הם הופיעו בחולצות הומות, והם אמרו שהנה, היטלר הרי כבר התחיל להופיע היטלר, והתחילו לדבר על היטלר, ואף אחד לא נתן משמעות הזאת, אף אחד לא חשב שהיטלר יתפתח למשהו כזה, מה שהוא היה, ואמרה, הנה, זה הפשיזם, זה משהו, מה שהוכיח את עצמו. זה טוב, זה זהו של הרוויזיוניזם, זה להיות בחולצות לתת תפקודות ולשמוע לפקודות ובאופן מיליטריסטי ככה. אווירה מיליטריסטית, זה הם. אבל מיליטריסטית עם פנים לפלסטינה, נכון? אני פשוט לא יודעת האם הם חלמו על פלסטינה או לא חלמו. אני חושבת שכן, ודאי שכן. כולם חלמו על פלסטינה. אבל למעשה, אם אנחנו אמרנו בבית, דיברנו על זה, אז ההורים הזדעזעו ואמרו, מה פתאום?
אנחנו לא חושבים ללכת לפלסטינה, וגם את לא תלכי לפלסטינה. אבל היו הכשרות איפה שזה היה הזיכרונות הכי יפות, מה שהיו הכשרות, וזה היה, אנחנו שמה עבדנו ו... הלכתם להכשרות לסלובניה? לסלובניה ולשפת הים ו... את זוכרת מקומות? הייתם בבוכים? את המקומות, כי שלי לא נתנו ללכת. לא? לי לא נתנו ללכת. אז הלב שלי נשבר, אבל ההורים היו מאוד שמרנים, והם לא נתנו לי ללכת לשם. לא לי ללא ולא לאחי. אבל רוב הילדים הלכו לזה, ומשל בעלי, הוא היה בכל ההכשרות האלה. כן. אז מה את זוכרת בתור כל כך יפה? טיולים או מה? אנחנו עשינו טיולים ביער. היה לא רחוק מסובוטיצה, היה יער דודובה שומה, זה היער של עצי תות. תות, כן. ושמה אנחנו עשינו כאלה פיקניקים ומסדרים ושיחות. ותמיד אחרי בית ספר, אהבת את זה? זה היה מאוד מאוד, אהבתי את זה, כן. וזה דיבר אלייך ככה, רצית ללכת? אני הייתי מאוד רוצה, אבל אני הייתי ילדה מאוד ממושמעת, ומה שאבא היה דומיננטי ומאוד סטרוג, מאוד קפדני, הוא לא אהב יותר מדי את הדברים האלה, ואם הוא שמע את המילה סוציאליזם זה גם לא כל כך היה נראה לו, אז אנחנו לא סיפרנו מה קורה שם ועל מה מספרים. אבל כולם הלכו, אז גם הם לא התנגדו שאנחנו נלך לשם. כן. ואת זוכרת אולי איזה חוץ מדוקטור שווייגר עוד איזה אישיות שהייתה באה אולי לבקר? זוכרת את ז'בוטינסקי או את... אנחנו ידענו שיש מישהו בשם ז'בוטינסקי, אבל לא כל כך ידענו למעשה על מה מדובר, כשלנו לא עשו שיחות על ז'בוטינסקי, לנו עשו שיחות על הרצל ועל רגע ביאליק, דיברו על ביאליק סיפרו, ורגע מי הפוליטיקה, אני ממש לא זוכרת את מי הם דיברו, על מי הם דיברו. אם את לא זוכרת, זה אומר שזה לא כל כך היה חזק. וכשמדברים על פלסטינה דאז, איך דמיינתם לעצמכם שזה נראית פלסטינה? אנחנו שמענו שזה חם שמה, שהאנגלים שולטים ושיש ערבים שמה גם, אבל לא, לעולם לא חשבנו שאנחנו אי פעם נגיע לפלסטינה. וימח שמו היטלר, זה לא היה משהו שרציתם? אז לא יודעת האם היה לנו הדוחף הזה הגדול להשאיר את הבית וללכת לפלסטינה. עד כדי כך, לא, היה לנו טוב. היה בית גדול ויפה והיה לנו טוב. מה בעצם הייתה הפרנסה של אבא? במה הוא עסק? אבא היה, זהו, פורנירים, הוא מחר. פורניר זה מה ששמים על הרייטים. וזה בא מסלבונסקי ברוד ומסלובניה, הוא הלך שם וקנה ומחר. היה לנו מרתף גדול ושם היה המחסן, וזה היה הפרנסה שלו. ואיך... אז אנחנו גם הרבה ביקרנו אצל סבא בסלבונסקי ברוד. סבא היה בסלבונסקי ברוד, והיה שם סבא,
ואנחנו הלכנו לסבא, וזה היה לגמרי אחר כמו האגם. אז זה גם היה לנו מאוד, אהבנו ללכת לשם. והיו לכם קרובי משפחה באיזה מדינה אחרת? זה נורא מעניין שאחרי המלחמה, דווקא בבילטן, חיפש אותי, חיפש מישהו, חיפש קרובים של סיגמונד קוב, זה אבא שלי, מרצל קוב, זה הדוד שלי, וסמואל קוב, הסבא. אז אני כתבתי, מפני שהם, היה לי, חשבתי שזה, שהם מצד של אבא, בשפה סרבו-קרואטית כתבתי מכתב, ועל זה קיבלתי מכתב אנגלי, וזה הבן אדם בן 80 ומשהו, זה היה, אז עוד לא היה 80, למעשה זה היה בן דוד של אבא שלי, ואבא אף פעם לא דיבר עליו, לא, זאת אומרת, אמא שלו הייתה ארנסטין אייהון, וסבתא שלי הייתה פני אייהון. אז זה היו אחיות, ואבא לעולם לא דיבר שיש לו בן דוד בארצות הברית. אז הבן אדם הזה היפס ומצא אותי, והתפתח לא רק ידידות, אנחנו היינו בארצות הברית, והם הבנות שלו בערך בגילי, הבנות של הסבא הזה. והוא מאוד מאוד אהב את הימים של האז. הוא אומר שביהדות שהוא היה בן 18, אז היה פעם בסלבונסקי ברוד, והלכו לסבא, והלכו בבינוגרד, זה בקרן של הזהו, והיה לו גוד טיים, משהו יוצא מן הכלל, והוא כל כך זוכר את זה. וב-1918, אז נפטרה הסבתא שלי מלאוקמיה, הייתה יחסית צעירה, הסבתא של אשתו של הקופ האדום. ואז אבא שלי היה בן 18, והוא גם גמר את הטרגובצ'קה אקדמיה בזגרב, והוא הלך ולא אמר לאבא, לא נתן שום דיווח, הוא לא ב-18, ב-14, שפרצה המלחמה, והלך למלחמה. כן, טוב, אנחנו מתרחקים מהנושא שלנו. כן, אני פשוט רוצה קצת עוד לחוש את מה למשל אהבת לעשות חוץ מבית ספר. לשחות. כן. לשחות, אנחנו היינו שחיינים טובים. ופעם היה פנצ'ר גדול, כשאני ידעתי לשחות את החתירה. ופעם הייתה איזו התחרות, ואחד של הבחורות לא הופיע, אז פתאום באו אליי ואמרו, תראי, היא לא באה, וזה לא משנה, את תיכנסי למים ותשחי, וזה כמו שזה יהיה, זה יהיה טוב. אז אני חשבתי, אם אני כבר שוחה, אז אני רוצה לשחות מהר, ושחיתי יותר מדי מהר. ואז נגמר לי האוויר. אז לא יכולתי לגמור את המסלול, אלא בסוף יצאתי ככה. וחוץ מזה היה שם אחד, בחור אחד בשם גרגו, בסלבונסקי ברוד. הוא היה חולה פוליו כנראה, כשרגל אחד שלו היה הרבה יותר קצרה מהשלי, ולא הייתה לו משפחה, הוא היה הרבה יותר מבוגר מאיתנו, מהילדים בני שם ב-12, והוא למד אותנו לעשות קביצות במים, ואנחנו עשינו קביצות אומנותיות, עשינו את את הסלטו, ועשינו כל מיני קבוצות מאוד, קביצות מאוד יפות, את הלאסטה, איך אומרים לאסטה? גם לא יודעת, זה כן, כמו ציפור. כמו ציפור ככה,
זה, אז אני הייתי בין אלה שדי הצליחו בזה. אז באתי להזרה, ובברות הזאת, האוצקות שנדסקה, זה היה היית צריכה לתת, כן, היית צריכה לתת חזק, הצריכה היית, שזה יעשה משהו, אז הייתי צריכה לתת חזק. ואחר כך אני חזרתי לסובוטיצה, ושם היה איזה קרש ארוך, וזהו, ושמה לא היית צריכה בכלל לתת שום דבר, זה לבד הלך, וזה זרק אותי, אני נתתי את הקביצה כזו כמו בברון, אז אני עפתי לכל הרוחות. וזה נגמרה הקריירה שלי של קביצות אומנותיות. כן. אז זה ככה הזמן. זה היה פופולרי באותו זמן, שחייה? בכל אופן, לא זוכרת מישהו שלא ידע לשחות, כשאו בפליץ' או בסבא, זה היה לגמרי טבעי ש... איזה עוד דברים היו ככה פופולריים, איזה משחקים? למשל, מישהו סיפר על חזנה, את זוכרת? חזנה? נכון. כן? כן, כן. חזנה, אבל בזה אני לא כל כך השתתפתי, אבל היו בגימנסיה, היו בכל סוף שבוע, היה כזה ריקודים, סלונים לתלמידי גימנסיה, ושם הלכנו, ופליץ' שחייה, פליץ' מי שהיה יותר טניס. אז בטח היית יפה, היו לך מחזרים. לא במיוחד, אנחנו היינו מאוד צנועות, ואבא מאוד הקפיד על זה שבזמן, כן היה כקורזו בסובוטיצה, קורזו, זה הטיילת. זה פשוט מאוד שמעתי אלינו למטה ולמעלה, ולמטה ולמעלה. והסתכלנו על הבחורים, והבחורים הסתכלו עלינו, ובזה נגמר כל העסק. יותר מזה כבר לא היה, אבל זה היה מאוד רומנטי. וגם היה שם מסביב, בסובוטיצה יש גם בית עירייה מאוד יפה, מאוד יפה, בסטיל משהו מיוחד. זה אדריכל הונגרי או אוסטרי עשה את זה, ומסביב לזה היה גינה מסודרת, ומברזל כאלה, כזו גדר, שאפשר היה לשבת על זה. אז היה האוגרדה איפה שישבו הבחורים, והסתכלו, ואנחנו הסתכלנו בחזרה, וזהו זה. לא יותר מזה. היה מישהו שרצית לפגוש בקור זו? תראי, לא היה כזה כמו היום חבר, זה לא היה מחובר. לא, זה בוודאי שלא. זה לא היה בכלל מחובר. לא היה מחובר. אהבת לקרוא? כן, ודאי. תיאטרון ודברים? כן, תיאטרון ולקרוא. אני למשל זוכרת דוסטויבסקי. אני לא ידעתי להוריד את זה, הרי סיפור של זלוצ'ין קזנה, זה מאוד סיפור פשוט, חטא ועונשו. אבל כל הסיפור זה 1,000 עמודים, ואני לא יכולתי להוריד את הספר, זה כל כך תפס אותי, ואני קראתי את זה כך בלילה, שלא ישימו לב, אז... צעקו עליי מיד של השני לעשות חושך, וזה כבר הייתי קצת יותר גדולה שקראתי את זה. אבל תפסתי את המחשבות שלו, שמה היה לו כל כך הרבה לדבר על הסיפור. כן, כלומר... עכשיו הילדים שלי שהגיעו לבגרות או ל... כיתות יותר גבוהות, אז הם שלא קראו את הספר, על זה כבר אין מה לדבר. הם קראו את החוברות, ובחוברות היה הקיצור, והם קראו את הקיצור, כדי לדעת על מה מדובר, וזה היה מקובל. כן.
אף אחד לא קרא את ההדבר שואו, או רת אמיר, מלחמה ושלום. מי קרא את זה? עוד פרוסטין. זה גם היה 1,000 עמודים. זה היו ספרים של 1,000 עמודים. כן. אנחנו היינו חייבים לקרוא גם את הספר, את הסרבים, אבל לא כל כך זוכר אותם. זלטה רבו זלטו. כן, טוב, זה קראתי, כן, זה את המסמדייטי. נדריני צ'ופריה, זה הוא קיבל את הפרס נובל, איבו אנדריץ'. עכשיו זה... איבו אנדריץ' הוא כבר, זה כבר ה... זה קצת מודרני, כן. זה כבר מודרני, קיבל פרס נובל. כן, הוא עכשיו... וכואב לי הלב שאני... עכשיו תרגם. שאין כבר המוסט הזה. כן. מדרין, עכשיו... זה, הם הרי הרסו את ה... כן, את הגשר במוסטר. לא יודעת אם הם עשו רקונסטרוקציה, אבל... עכשיו עושים, כן. עושים. עכשיו בדיוק יצא ספר בעברית של איבו אנדריץ', ימי הקונזולים, שזה ב... אני זוכרת את ה... הסרבית זה טרבניצ'קה קרוניקה. כן. את הדברים האכזריים, האיומים האלה, נבי תינקולץ, את הצורה הזאת להוציא להורג. והיו צריכים לתת לצועני כסף שהוא יעשה את זה בצורה הזאת שהוא ימות מהר, אחרת הוא היה יכול להיות 3 ימים על ה... משהו אכזרי ביותר. אני שואלת את זה כדי לדעת על איזה תרבות גדלת. גם זה וגם זה. כלומר, זה בעצם מעניין אותך. הספרות העולמית. קראתי. ומוזיקה ותיאטרון. מוזיקה, אבא מאוד עמד על זה שאנחנו... יום אחד סבא הביא הביתה כינור. אבא שלי גם זה לא ידע שאבא שלו יודע כינור. והנה כינור לי ולאחי. ואני לא הייתי כל כך מתלחבת מיה. אני מאוד אוהבתי לשמוע מוזיקה טובה, אבל שאני אנגן זה כבר לא. אבל אחי דברי שהוא ממש... יש לו כישרון לזה. ואחי אפילו היום הוא באוניברסיטה, הוא גם רופא, אחי, לצערי הוא לא בארץ, הוא בשוויצריה. הוא היה ביוגוסלביה עד שנת 70. כן. והוא קיבל שם באוניברסיטה פרס. כן. על נגינה. אז זה לא היה בדיוק הכיוון שלך. אז כן, אני אהבתי מוזיקה, ואני הייתי צריכה כל יום שעה אחד לעשות תרגילים, אבל כנרית לא יצא מזה. כנרית מפורסם. כן. בודפסט לא כל כך רחוקה, נכון? בודפסט לא רחוקה, אבל... הייתם הולכים לפעמים לאופרות? אני לא כל כך מסמפתת את ההונגרים, אגיד לך את האמת. וגם את בודפסט, אני הייתי כמה פעמים בבודפסט, אבל לא חסידה של בודפסט. אני, מה שאני עשיתי זה כבר פה בארץ. הלכתי עם הגנת הטבע ברגל הרבה הרבה. אני הרשתי את הגליל ואת צפון הגליל, את רמת הגולן. יש צפון רמת הגולן, האמצע בדרום. אז הצפון זה מנחל סער למעלה. אז את ההלק הזה אני הרשתי ברגל. תגידי, ואולי את זוכרת האם ערב המלחמה הגיעו לסובוטיצה פליטים יהודים. כן. כן. הם באו ואנחנו הלכנו לתחנת הרכבת והבאנו להם לאכול, ככה משהו. ולא היה לנו ברור כל הסיפור הזה. וגם באו שמועות על משהו. לא היה לנו נוח להאמין את זה, ואף אחד לא סיפר על זה. למה לא סיפרו לנו על זה? למה לא, למשל קסטנר, הסיפור של קסטנר. טוב, זה כבר יותר מאוחר, אני מדברת על התקופה ממש ראשונה.
אנחנו פשוט לא... לא כל כך היה קשר, אנחנו הלכנו שם, הבאנו להם לאכול וזהו, והם הלכו. הם לא נשארו, זה היה לא רק... לא נשארו, זה היה רק במעבר. במעבר. הם באו מאוסטריה או מאיפה? אני חושבת מגרמניה הם באו. יכול להיות כאן. זה אספו אותם ובאו, אבל... לא דיברו לנו שמה פה יכול לקרות ושניקח את עצמנו ושנלך מפה. כן. למה? למה אף אחד לא... הרי הגלבתי, האלה ש... הראשי קהילות. הם ידעו, לא? הראשי קהילות מלאו את הפה מים. אנחנו כבר, הגרמנים היו בפנים, כבר... באו גלויות מ... לא מאושוויץ, אלא מ... כן, אולי עכשיו... אולי... בנזה, או מאיפה שהוא באו איזה... כן. גלויה אחד בא שטוב לנו, ואנחנו עובדים, ומשהו כזה. ואף אחד לא אמר מה יכול לקרות, ולקראת מה אנחנו עומדים. לא היה לנו מושג. ובעצם מאושוויץ, ככה קראו לזה, כן. כן, אולי עכשיו נעבור באמת על תחילת מלחמה, לא אצלכם, כי אצלכם זה התחיל ב-44, אבל... 41. 41, כן. 41. מה אז קורה? אז התחיל עם זהו שגרמנים יפצצו את בלגרד. אז בעלי היה שם, הוא היה סטודנט. את כבר התחתנת? לא, התחתנו, אני רק הכרתי אותו מהקורסו, ואני הסתכלתי עליו, אבל הוא לא כל כך הסתכל עליי, כשאני הייתי עוד קטנה בשבילו, אז הוא הסתכל על יותר מעניינות, בחורות יותר מעניינות, אבל הוא, זה דיברנו מפני שגם הוא בא לתחרת לבן, הוא סיפר את הסיפורים, על זהו, ואז פירקו את יוגוסלביה. אז החלק של סובוטיצה וזהו בא מתחת לשלטון הונגרי. בנת היה רע מאוד, הם היו כבר מתחת ל... מתחת לקרוב. אז הם שם ממש הוציאו להורג את כל היהודים. בבצ'קה לא, בסובוטיצה לא. חוץ מהסיפור הזה עם דוקטור זינגר והאלה ש... שבשדות, שהציתו את השדות, לא זוכרת שום משהו מיוחד ומיוחד, לא היה. ואז... אז כלומר... המסחר וזה, זה... אבא מאוד הרגיש את זה, כשהוא את הסחורה שלו בא מסלבוניה, וזה הפסיק. מקרואטיה, וזה הפסיק. ואני הלכתי לתפירה, למדתי לתפור, 3 שנים למדתי כמו תלמידה, וזהו, אחר כך למדתי כבר כמו, כשמקבלת שכר, ואז בא ה-44, את לא רוצה עוד ל-44. רציתי להבין קצת את המצב. סובוטיצה, כמה זה רחוק מבאוגרד? סובוטיצה מבאוגרד זה 3 שעות נסיעה ברכבת. אז והונגריה זה 7 קילומטר, הגבול מסובוטיצה. ומנוביסד? ומנוביסד? נובי סאד לא היה כשנסענו לבאוגרד, לא נגענו בנובי סאד. לא באותו מסלול, אבל לא, רם אני שואלת, כי... בנובי סאד היו הרבה יותר. אני מדברת שאתם סך הכל לא כל כך רחוק מבאוגרד ולא כל כך רחוק מנובי סאד. אני לא מדברת על מה שקורה בעולם, אבל אפילו על מה שקורה בבאוגרד, על סיימשטה, על
על זה שלקחו את היהודים ועל הרציה בנובי סאד, גם על זה לא שמעתם? ככה, בטח ששמענו. מהסיימשטה הביאו לחמתי, הייתה אחות, עם שני בנות, והבת הגדולה לא רצתה לבוא. אחד שהיה נראה עצמו כמו אס-אס יהודי בשם לייפניק, הוא לבש את המעיל האור ומגפיים, והיה נראה ממש כמו איזה אס-אס. והוא היה יהודי והציל אנשים והביא אותם, וגם את הילדה הציל קטנה. הציל איפה? מסיים אשתה הוא הביא ילדה בת שש. בביאוגרד, כן. הביא אותה אל חמתי, והילדה הזאת גידלה אצל חמתי, זה אנחנו כמו אחיות. אני אוהבת אותה יותר כמו את גיסתי, אחות של בעלי. אבל באותו תקופה שקרו דברים בסיימשטה, כלומר סוף 41 ו-42, אתם ידעתם על מה שקורה שם? לא ודאי. כן? כן. אבל את יודעת, זה אי אפשר להבין את זה, אבל אנחנו היינו משוכנעים שלנו זה לא יקרה. לנו זה לא יקרה, אין להם לא יבואו. ולמה אנחנו היינו כל כך ממש שמנו את הראש כמו בת ינה, שמנו את הראש בחול? מי אומר שלנו זה לא יקרה? מי אמר את זה? למה אנחנו חשבנו לנו זה לא יקרה? וזה מה שהיה, אנחנו ידענו על זה בנובי סאד, ודאי שיהיה, איך לא לדעת, בטח. ההונגרים, אבל הונגרי אחד בגנרל, הוא עצר את זה. אחרי שכבר נפטרו שם, נספו. זה לא היה רק בנובי סאד, זה היה גם בעוד מקום, יותר קרובים אליכם. כן. זה לא הפחיד אתכם, כל הדברים שקורים כל כך קרוב אליכם? אני אומרת לך, אנחנו, לא היה לנו נוח לחשוב על זה, אז איך שהוא שמנו את זה הצידה. לא יכולה להסביר, אין הסבר לזה. כן. אין הסבר הגיוני לזה, למה זה היה ככה, ולמה לא היה באמת אף אחד שיגיד, תשמעו. זה מה שהולך פה לקרות. תעלמו, בבודפשט, פתאום אנשים נעלמו, נכנסו למחתרת. ולי היה אחד שם בשחייה, אחד בחור, בוניבץ, איך אומרים את זה, את יודעת, רק בסובוטיצה יש כאלה. הם קרואטים, למעשה הם חושבים את עצמם לקרואטים. אז הוא אמר לי, את יודעת, יקראו פה דברים מאוד לא טובים, תבואי איתי לפרטיזנים. אז אני אמרתי את זה לאימא, שהוא חושב שאני אלך איתו לפרטיזנים. אז אימא הייתה מזועזעת, אמרה, איך את חושבת? את חושבת להשאיר את המשפחה וללכת עם בחור ככה? זה אין דבר כזה. אז הייתי בת 17. מה פתאום? אז לא חשבנו, לא דיברנו על זה. זה היה היהודי, את המילה פרטיזנים, אז שמעתי פעם הראשונה שיש דבר כזה. אבל בסובוטיצה לא היו יערות, לא היו. פרטיזנים היו בסרביה. ועל טיטו לא שמענו שום דבר. את יודעת איפה אני הייתי שומעת בכלל את טיטו? בברגן בלזן שהשתחררתי, אז באה אליי בחורה והביאה לי ברושורות שבכלל לא הבנתי מה קורה שם, מה כתוב שם. והיא התחילה לספר לי על דרוג טיטו. אז לא ידעתי איך אוכלים את זה בכלל. אני ידעתי על המלך. הטיטו סבוריו קרייש ג'ניו. את זוכרת את האימור הזה, שטיטו הוא לחם, והמעשה המלך הוא התחתן. תגידי,
מה היה כתוב בעיתונות יומיומית? הרי בטח קראתם עיתון. תראי, העיתונות היה, מה שאנחנו קראנו, זה היה כזה מין וויקלט, את יודעת, זה בצ' מדיינופלו, זה מה שהיה עיתון. פוליטיקה אנחנו קראנו, כן, פוליטיקה. וזה לא עניין אותי. אבל זה, שמה לא היה, טוב, שבזמן ההונגרים לא הייתה פוליטיקה. פוליטיקה הייתה בזמן יוגוסלביה, 41. אחרי 41 לא היה עיתונות, זהו, אז היה העיתון, זהו, זה היה ברמה של ויקלט פחות או יותר. משפחה יהודית פיינבש, הם היו שהרזיקו את העיתון הזה. וזה... כלומר שאתם... מהעיתון הזה לא נהיינו יותר חכם. החיים בעצם ממשיכים. ממשיכים? אתם הולכים לעבודה ולבית ספר? היה, זהו, ההונגרים קיבלו תמיד יותר ויותר, זהו, רצו בית ספר הונגרי, והיה תיאטרון הונגרי, והוא היה טוב, והיה יותר טוב כמו התיאטרון הסרבי, אז זה היה יותר פופולר. הלכתם גם לקולנוע? כן. וכשהולכים לקולנוע יש בהתחלה יומן, נכון? כן. אז ביומן לא זוכרת את הזוועות האלה, על זה לא היה מדובר שום דבר. בוודאי שלא על הזוועות, אבל על המלחמה, על ההתקדמות של הגרמנים. נו כן, היה זה, קודם כל היהודים היו צריכים את הרדיו, היה צריך, עשו איזה מניפולציה על הרדיו שלא היית יכולה לשמוע לונדון. והרדיו שלנו משום מה, הם לא באו לעשות את הפעולה הזאת, ככה שאנחנו כן יכולנו לשמוע את לונדון. אז כל אחרי צהריים באה חבורה שלמה ושמעו את זה. זהו, ופוליטיזציה גדולה על יד השולחן הגדול שלה. איפה שהבית, איפה שבחדר, זהו, איפה שהשולחן הגדול, ושם היה פוליטיזציה גדולה ומפות והתקדמות שלה, זהו, והסטלינגרד, זה היה, אז בסטלינגרד הייתה, זה הטיל ללכת הכל בחזרה. על זה שנגיע לאושוויץ או משהו כזה, לא חלמנו. כלומר, כל זה אתם מסתכלים מהצד. אנחנו ממש ככה. והגינו שאנחנו נשרוד את זה. ואפילו שהתחילו לדבר על זה שאם גרמנים ייכנסו, אז ייקחו אותנו לעבודה, זה גם לא כל כך נורא למעשה. אז אנחנו נעבוד, ושאנחנו נהיה ילדים טובים, אז הם לא יעשו לנו אולי כלום. אבל ממה שיש מחנות השמדה, לא היה לנו על זה שום מושג. גם, המשכתם גם עם הפעילות ציונית? לא, לא היה זה כזאת פעילות מי יודע מה, שהם לא עשו לנו שום, לא אמרו שעשו ללכת. רק מה, שמו אותנו לגטו בסובוטיצה. זהו, אז נתחיל עם גטו. אז בסובוטיצה, זאת אומרת, היינו צריכים לצאת מהדירות שלנו וללכת לקרטווארוש. קרטווארוש זה בפריפריה. ואחר כך מהפריפריה נכנסו, זהו, גרמנים נכנסו לבית שלנו, ואנחנו היינו צריכים ריפרופ ללכת משם, והיה איזה נגר שאצלו אנחנו גרנו זמן קצר, ואחר כך ממש אמרו, זה גטו, ופה אתם צריכים לבוא, ומשפחה אחת קיבלה חדר, ככה שהיינו בבית של שלושה חדרים, היינו שלושה משפחות. והגברים היו צריכים ללכת ליער ולעבוד ביער.
למעשה הם לא היו מספיק חכמים, לא ידעו, הגרמנים נכנסו ועד עכשיו זה היה הכל כמו שהיה קודם, שום, לא היו שינויים משמעותיים בחיים שלנו, ופה באו האלה ולא ידעו מה וזהו, והם עברו לשיחון של הסלושי, של איך קוראים להם? ההונגרים, אני לא שם. לא, לא. תראי איך אני לא זוכרת. הקוקוש. הקוקוש תולש, כן. הז'נדרמריה. כן, עם הנוצה. כן, כן. והיו גם, היה להם... אבל את מדברת עכשיו על מרץ 44. כן. כן. 44. כשתראי, לא קרה כלום מ-41 עד 44, חוץ מהזהו של בבית ספר, לא נתנו לאוניברסיטה ללכת, לא היה שום דבר. לא היה שום דבר משמעותי, אנחנו נשארנו בבתים שלנו, אנחנו... רגע אחד מתי, כן, את הטלאי הצהוב רק אחרי 19 למרץ. שנכנסו הגרמנים. חוץ מטלאי הצהוב, עוד משהו היה? עוד איזה גזרות? תראי, זה די מהר אנחנו נכנסנו לגטו. ואחר כך לא אמרנו ג'ק רובינזון וכבר היינו בבת שלמש. בבת שלמש זה יותר גדול, איפה ש... כמה זמן הייתם בגטו? בגטו, תראי, אנחנו, הם נכנסו במרץ. אני חושבת שביוני כבר היינו בגטו, ביולי בבת שלמש ובאושוויץ. בבת שלמש היינו זמן קצר מאוד. כשהייתם בגטו... בבת שלמש היה לי איזה דבר מה שמאוד השפיע עליי, זה, את הדבר הזה אני מאוד זוכרת. אחד של החברים שלנו היה לה שכל והביאה איתה פיילה, דלי, כזה לעבור. וזה, את יודעת מה זה היה? זה היה אוצר, הפיילה הזאת. ואנחנו כולם התרחצנו בפיילה של הארץ, ברזים היו, אבל לא היה לך שום כלי. אז גברת שטיגליץ זה היה שם שלה, ועם הפיילה שלה כל החבורה התרחצה, והשתמשנו את זה, ואת כל היום אנחנו ברחנו אותה, בירחנו אותה, איזה חוכמה שהיא הביאה את זה. ביום אחד, בוקר אחד, אין הפיילה שגברת שטיגליץ. אין. מה זאת אומרת? מישהו גנב אותה. אז הגברת שטיגליץ הייתה אישה מאוד מאוד חכמה ומלאת חיים ומלאת הומור, וזה הייתה אישה מיוחדת. נעלמת גברת שטיגליץ, איננה, הולכת לאן שהוא, לא אומרת לאן היא הולכת, ולא חוזרת, לא חוזרת, פתאום היא חוזרת עם דלי. אמרנו, מאיפה יש לך דלי? זאת אומרת, סחבתי אותו. אז אצלי זה היה, זה עולם אחד נשבר אצלי, שגברת שטיגליץ, אישה מאוד מאוד מכובדת, וזהו, שהיא תלך ושהיא תגנוב משהו, זה אני לא הבנתי, לא נכנס לי בקומפיוטר. אחר כך אני למדתי שזה הדרך לשרוד. זה השיעור ראשון, שיעור ראשון. זה היה הפעם הראשונה שאני ראיתי שמישהו מהממד שלנו הולך וגונב, זאת אומרת, גנבו לה, אז היא אמרה, אין ברירה אחרת. אם היא רוצה להתרחץ, אז היא צריכה לגנוב ממישהו אחר, וזה מה שהיא עשתה. כן, זה היה השיעור ראשון להישרדות. זה היה, זה כל כך נשאר ב... זהו, זה, אני כל כך זוכרת את ה... זה מה שאני הרגשתי, אז שגברת שטיגליץ גנבה משהו. תגידי, כן. אז ושם הייתם כמה זמן? אולי שבועיים, אולי פחות.
ונכנסנו לקרונות. כולם. עם הסבתא, עם דודים. אז אחרי כמה שבועות אמרת, נכון? אז בבת שלמש, שמה פשוט מאוד את סבתא, זה היה גם טראומה כזאת, שסבתא הייתה אצל הבן שלה. וברגעים האלה שלקחו אותנו, סבתא נעלמה. איך היא נעלמה? כשאנחנו הגענו לבת שלמש, והדוד הגיע לבת שלמש, כשאצלנו לא היה מקום ואצלהם היה יותר מקום, אז סבתא הגיעה לשם. סבתא אמרה שהיא לא מוכנה לבוא רק עם כל השמיכות שלה, היו לה גם כזה פרימו, זה כזה מפוך מתחת לה. זה המון המון נוצות, את יודעת, נוצות מלמעלה, נוצות מלמעלה, וגם קריות גדולות, ומי יכול את זה לסחוב? זה, הם נתנו לנו רק דברים קטנים לקחת איתנו. וסבתא נעלמה, ואנחנו, אמא הייתה, יצא מדעתה, איפה סבתא? בסוף מצאים את סבתא באמצע הקצר של הקצר גדול הראשון הזה, מאוד גדול, עם כל השמיכות שלה, מה שהיא רצתה, וכל הפלימו, וכל הדברים האלה, היא שוכבת באמצע, ואנחנו רוצים שדעתה, היא יצאה מדעתה, היא יצאה מהפסים. הם לקחו אותה אמנם, אמא, אבל בטח כל כך צעקו איתה, או איכשהו. אני לא יודעת איך הדוד השאיר אותה, היא לא רצה בלי זה, והדוד, כנראה שלדוד נתנו את זה משהו, פלסקו, משהו שילך, והם לקחו את הסבתא עם כל הנוצות שלה, מה שהיא רצתה. והיא הייתה שם שוכבת באמצע הצר, והיא לא ידעה מה קורה איתה. אז מסכנה יותר טוב היה לה, היא אותו חורף הייתה חולה, יכלה למות בשקט ו... לקבר כמו בן אדם בקבר יהודי, והיא הייתה צריכה להגיע לאושוויץ, ואנחנו הגענו כמו כולם למקום הידוע מאוד, וירדנו, וצבתא לקח אחד כפו על הגב, והיה עליה גם הצחוק הזה כל כך לא נחמד. היא פשוט סבתא, הם שיגו אותה לגמרי, היא לא ידעה מה קורה איתה. אז אני וכל המשפחה יצא לצד ימין. הבן שלה מצד שמאל. האמא שלי הייתה עם כל השערות שחורות. היא הייתה נראית יחסית צעירה, ואנחנו היינו כל הזמן ביחד. אני הייתי בין המאושרות האלה שאימא שלהם היה ידכם, וזה היה לי חצי צרה, כל הצרה מה שאנחנו עברנו, ועברנו לא מעט, שאימא שלי הייתה על ידי. ואימא עצמה היא הייתה כל כך מדוקה כל הזמן. היא הרגישה משהו, או ידעה משהו, או הרי את יודעת את הסיפור שאנחנו מגיעים ל... מקום איפה שצריכים להתפשט ורק לקחת ביד את הנעליים וללכת הלאה. על הצד הבא מורידים את כל השיער עם מכונת גילוח, כזו מכונה, אנחנו נשארים ככה עם הנעליים ונכנסים לתאים ועושים לנו מקלחת, לא גז, מקלחת, משום מה. ואחר כך נותנים סמרטוטים לא רגילים, לא יודעת מאיפה הם לקחו סמרטוטים, רק חצאית ורק חולצה, על הזה יש פס עם צבע שמן, לא תחתונים, לא חזיות, לא שום דבר. זהו קאפו רואה את הנעליים שלי, לוקחת אותם, ונותנת לי משהו מעץ. היו כאלה
כלום טוב. זהו, כשזה היו נעליים טובות. אז זה היה השוק הראשון. כן, שאנחנו הגענו, מעניין גם, זהו המחשבה המטופשת. אנחנו רואים כאלה דמויות, ראינו שם, והם עושים לנו סימן. סליחה. תכניסו בפה, תכניסו בפה. זאת אומרת, מה שאת מכניסה בפה זה את יכולת... זה יישאר. זה יישאר אצלך, לא חשבנו. חשבנו, זה אלה שכמו סבתא מסכנה, שיצא מדעתה, אולי אלה גם כאלה. טוב, אחרי חצי שעה אנחנו גם היינו נראים אותו דבר. ויצאנו מהמקלחת חיים, זה היה באמת מקלחת, ובאנו לכאלה ברקות, איפה שיש מקום אולי ל-300 איש, אז אנחנו היינו 600 איש. זה היה חם, היה יולי, קר לא היה לנו. בלי תחתונים זה היה הכי גרוע. וגם זוכרת דבר מאוד מזעזע, שאחד מאיתנו היה למסכנה וסת. וזה היה משהו איום ונורא. היא לא היה לה שום עצה, לא היה שם שום דבר. זהו, זה מה שעשו מאיתנו. באמת, תת אנושי, אין יותר תת אנושי מה שכבר יכול להיות. אז מה עשינו שם? בבוקר, מוקדם, הייתם באיזה בלוק? יוצאנו בבלוק C, בבירקנאו בלוק C. ואני עוד, עדיין אני מאושרת שאימא שלי על ידי. כל הזמן אימא שלי על ידי. וכל הפעם צלפלים. לא עבדנו כשלא היה לנו מה לעשות זאת. הם החליטו שאנחנו 300, מה שחיים שם, שאנחנו הולכים לעבודה, איזה בית הרושת הזמין 300 פועלים, ואנחנו, היה צל אפל של מנגלה. את מנגלה פגשנו כמה פעמים. קודם היה מנגלה שעוד לא שמתי לב שזה מנגלה בכלל, בסלקציה הראשונה. אחר כך, מנגלה עשה צל אפל, אנחנו היינו צריכים להוריד את הבגדים ערומים וללכת מסביב כמו סוסים ככה, ללכת מסביב. ואנחנו חשבנו שזה משהו אירוטי צריך להיות או משהו כזה. זה בכלל לא היה אירוטי, לא היה לו בראש אירוטיקה. הוא חיפש אנשים בלתי... בלתי פגע. משהו פגע, מה שיש לו מישהו, איזה פגע, איזה משהו, והוא באמת בחר בחורה אחת בכלל לא יפה, אלא היה לה איזה מבנה גוף מאוד מוזר, ואותה הוא אומר, תבואי ותסתובבי ונביא שמה, והיא עוד היה לה כזה מטופש, כזה חיוך מטופש, חשבה שהיא מוצאת חן בעיניי למנגלה. למנגלה לא חיה בראש משהו כזה. אז לא עשה איתה שום דבר, היא יכלה לחזור. כאלה צלפלים היו פעמיים, שהיינו ככה ערומים לגמרי. לא בחר? לא בחר אף אחד. לא, הוא רק מסתכל וזהו. עברנו. אז עברנו את הצל הפל הזה, לא היו תאומים בינינו, כשלא היו תאומים היה בטח מוציא אותם. ואחר כך אנחנו את האלה שהיו 300, הקפואים היו אומרים, מי שרצה להתחלף, כשחלק הרי היינו הרבה יותר מ-300, היינו יותר, אז קפו אמרה, אם מישהו רוצה להתחלף, יכול, היא מרשה. אז היו אלה שהתחלפו, והייתה שם גם דודה שלי, עם הקלה שלה, שהייתה בחורה בת 18 בהיריון. הבעל שלה ישנו בירושלים, זה הבן דוד שלי. והם אמרו שהגורל רוצה ככה, הם לא רוצים לעשות שום דבר נגד הגורל. הגורל לא...
לא, אנחנו לא היינו בין 300, אז הם נשארים. הם כולם נספו. אנחנו 300 נשארנו, רגע, סיפור. זאת אומרת, אנחנו הגענו לזהו של אס-אס. אתם הייתם בין 300? אנחנו היינו בין ה-300 האלה שמנגלה וקפוית הוציאה אותם, היו רגעים מאוד מאוד דרמטיים, ככה שהם, הוא הפריד, משל, אמא וזה, זה היה תנוג בשבילו. אם הם הפרידו בת ואמא, איפה שאמא הייתה נראית יותר מבוגרת, הפרידו. אז בטח הם לא רוצים לפרד, אז הם קיבלו מקום. אז הם קיבלו מכות. אבל לא, אם היה לה כזה מין מקל, אז לא, דם לא היה, אבל הם קיבלו מכות רצח, אבל לא היו צריכים לעשות את זה, והקאפו הסבירה לנו, היא הייתה מאוד אנושית. לא הייתם צריכים בכלל להתנגד, הרי אני הייתי מרשה לכם אחר כך להיפרד, אבל מומנטים כאלה, זה היה צימוק בשבילו. טוב, את מנגלה יותר לא פגשתי, זה היה מספיק. פגשתי את אבא. לקחו אותנו פעם למקלחת. עוד פעם מקלחת. אמא כבר ידעה משהו, מה שהיא לא אמרה לי. היא ידעה שלא כל פעם באה מהמקלחת מים. והיא נורא פחדה מהמקלחת הזה, אבל זה הפעם שוב היה מקלחת. ובדרך פתאום אנחנו רואים את אבא. ואבא היה בלי זה, הוא ראה אותנו ככה בלי בשרות נשב, הוא רק פתח את הידיים ככה ולא ידע מה לעשות, וגם פורברץ, רש, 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 זהו. אז האח? האח היה סיפור מעניין, האח היה בן 16. האח כי נגד יפה מאוד בכינור, הוא היה בחצר, בחור בן 16, והוא שרק את קונצרט של מנדלסון. אז קאפו שמע את זה, וקורא לו, הוא אומר, אתה יודע לנגן? כן. מה אתה יודע לנגן? ויולין. אז בואו תנגן אצלי. אז הוא ניגן והוא ניגן יפה. אז זה כבר היה זהו שהלאופר שלו, זה הרץ שלו, והוא כבר היה מסודר. היה לו אוכל והיה לו בגדים והוא היה על יד הקאפו. הוא ניסה לעזור לחברים שלו, מי שהיה תמיד הביא להם אוכל וזה, אבל לא הרבה שרדו מהקבוצה הזאת, הוא שרד. אז אתם בין 300 נשים? אז אנחנו בין 300 נשים בקאמפ של אס-אס, וכל בוקר מוקדם, עוד היה חושך, ברגל הולכים לבית הרושת, קריסטיאנגי, דיריג, לנגנבילאו, זה היה בלנגנבילאו בשלזיה, זה לא רחוק מהנובר, ושם אנחנו עובדים, אני בשפינראי, והיה שם בשפינראי, זה איפה שעושים את החוט. אני יודעת לעשות את החוט, אני יכולה לעבוד בשפינראי. והיה וייבראי, זה שם איפה שיש הנולים, אבל זה נולים, זהו, לא ידנית, אלא זהו. ואיפה שעושים צבע, וזאת אומרת, ובערב, בחזרה, ברגל, במחנה. מחנה אס-אס, זה היה כמה קילומטר מהבית הרושת. זאת אומרת, אנחנו לא היינו בטריטוריה של בית הרושת, אלא בטריטוריה בקאמפ של אס-אס. ושם יום אחד קורה פלא. נולד תינוק. נולד תינוק. אז היא הייתה בהיריון כבר, איך שהוא בסמרטוטים האלה, אף אחד לא ידע, היא גם לא אמרה לאף אחד. ביום אחד נולד תינוק, וזה היה סנזציה, משהו. אז קודם כל הם בדקו גינקולוגית את כל הלאגר, אבל הם השאירו לה את התינוק, ומאוד מאוד יפה נתנו לה לאכול, ונתנו לה חדר לחוט,
אני כל פעם אני שאלתי עליה, אבל מה היה סוף שלנו? אנחנו לא נשארנו שם. אלה שנשארו, הם הלכו ברגל, כשהסתובבו, אנחנו כבר שמענו את התותחים של הרוסים. אז לגרמנים, עוד בימים האחרונים האלה, היה להם מחשבה והיה להם זמן והיה להם ארגון לעשות אבקואציה של הלאגר היחסית קטן הזה, ועשו ככה, את הבריאים כביכול ברגל, ואת החולים ואת המבוגרים יותר בקרונות. ומפני שאמא הייתה יותר מבוגרת, אז אנחנו הגענו לקרונות. ועוד משהו, היו הבחורות שעבדו במטבח, הן היו כביכול חולות, אבל הן לא היו חולות, הן היו או פולניות או אוקראיניות, הן היו רעות האוקראיניות האלה. והן היו כביכול חולות, אז בצריך היו שם, אז הן עשו החלפות מהר. יעני, אני ואמא שלי נכנסנו לקרון, והקרון הזה הגיע לברגן-בלזן. אז בברגן-בלזן... מתי זה היה? זה היה בפברואר 45. בפברואר היה. קודם כל, ברגן-בלזן זה לאגר להשמדה. זה לאגר לא לעבודה, אלא להשמדה. ושם התחיל הטיפוס. שלשולים, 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 ומלא מלא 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 קינים. אנחנו היינו במצב טוב, יחסית, כשהם נתנו לנו מעט לאכול, אבל נתנו. נתנו. אנחנו היינו במצב בריאותי יחסית די טוב. אז שם זה, קודם קיבלנו את הקינים, אז הקינים הביאו את הטיפוס. אז אנחנו כולם, כולם. לא היה אחד שלא קיבל, חוץ מהאוקראיניות, הם לא חלו. הם לא חלו, לא אחד, אוקראינית לא חלה. כנראה שהיה להם כבר, הם כבר התרגלו לזה. היה להם, זהו, חיסון. חיסון עצמי. הם לא היו חולות. אז אנחנו ככה ירדנו עד השלשולים בלי סוף, בלי סוף, בלי סוף. וזה בפברואר עד אפריל. ובאפריל השתחררנו. תספרי קצת יותר על ברגן-בלזן. ברגן-בלזן. ברגן-בלזן אנחנו תמיד רעבים, רעבים, רעבים. אז מה אפשר לתת? איך אפשר להגיע לאוכל? אין אוכל. מה שנותנים שם באמת גרוע ביותר. ולמעשה גם לא עבדנו, לא היה מה לעשות. חולים למעלה, מתים, היו פריצ'ים של שלוש קומות, מת למעלה, מת למטה, מת באמצע. אז לקחו אותו בידיים וסחבו אותו, ואחר כך היו כאלה ערימות של מתים, את עברת על יד זה, כאילו שזה שום דבר, זה היה כל כך לגמרי טבעי, רק אם היה לך כוח, אז לא רצית בדיוק שמעלייך יהיה אחד מת, אז אם היה לך כוח, אז סחבת אותו שם על ערימה. גם עברנו על יד ערימות הנעליים, כשתמיד סחבו אותנו שם, וסחבו אותנו בחזרה כדי לעשות משהו. ראינו לא פעם את הקרמר, אבל הוא לא עשה לאף אחד שום דבר רע. רק הוא היה זהו של המחנה. וגם שם לא הרביצו אותנו, לא עשו איתנו שום דבר, אבל גם לא היה צורך כשאנחנו שם מתנו אחד אחרי השני. את יודעת עם הטיפוס הזה. אפילו לא ידענו שיש לנו טיפוס. איך נודע לי שיש לי טיפוס? הרי השתחררנו ב... רגע, לפני השחרור. לא, אבל את היית בעצם כל הזמן עם אמא? עם אמא ביחד כל הזמן, כל הזמן. יש אפשרות לעזור קצת אחד לשנייה במשהו? תראי שאנחנו ביחד, אז זה כבר עזר, עזר לשנינו, אבל אמא נכנסה לדפרסיה
אמא הרגישה יותר טוב ממני, אני כנראה הייתי עוד יותר מדי צעירה ויותר מדי אופטימי. אני לא חשבתי לרגע אחד שאני הולכת עכשיו למות, או שזה מאוד לא רחוק ממני. ואמא כן, אמא הרגישה שאמא כל כך לא הייתה כל כך בריאה גם, היו לה בעיות עם הלב משהו, והיא הייתה משוכנעת שהיא לא תשרוד את זה. אבל לא דיברנו על זה. אבל לא דיברנו על שום דבר, נהיינו אפתיים. אם את מגיעה ל-30 קילו, אז לא אכפת לך ממש שום דבר. לא אכפת לך. אז קנינו תה, מה שרק רצינו לשתות. לא רצינו לאכול, כשזה הטבע של בן אדם כבר איך שהוא עושה את שלו. לא לאכול, לשתות. אז נתנו את המנה, לחם שלנו בשביל האוקראיניות שהם בישלו תה. ונתנו לנו, קנינו תה, זה מה שקנינו. שם הלכנו ימינה, הלכנו שמאלה, ולא עשינו שום דבר למעשה, כשלא היה שם מה לעשות, לא היה איזה תעשייה או משהו, כלום, עבר צלע פלים היום. וחולים, ומתים. במצבים כאלה, אתם דיברתם ביניכם קצת? איזה מילות עדות או משהו? לא דיברנו. אנחנו רק דיברנו על זה שלמה לא משתחררים אותנו, למה כבר אין בנורמנדיה הזה, הרי שמענו, וגם היו בבית הרושת, היו מאוד, לא, זה כבר שמענו, בבית הרושת הם אמרו לנו מה קורה. כן, באמת לא שקורה. אבל בברגן בלזן לא היה מי שיגיד לנו משהו. הייתה הקפואית. והיא לא אמרה לנו מה קורה בעולם. ומעניין שאחד של הקפואים הייתה לה ילדה נהדרת, הם היו כל כך כל כך אלגנטיות הקפואיות, הרי הם לקחו כל הדברים שלנו, והיו בגרביים האלה הדקדקות, הכי דקות מה שיש, ומאוד מלובשות יפה. והייתה איזו ילדה בת 10, בת של אחד של הקפויות, והיא קיבלה את הטיפוס ונפטרה. הטיפוס הוא לא כלומר, עושה, לא כלומר, עושה. אפילו הקפו לא יכלה לעזור לבת לא שלה. לא יכלה לעזור לבת שלה. וזה זה הייתה מגפה, זה כולם קיבלו את זה. הרי אנחנו היינו עד כדי כך מלאים של קינים, שאם את עשית את הזהו של הזה, זה היה מלא קינים. אז לא עשינו שום דבר. פשוט מאוד, יום אחרי יום איך שהוא עבר, ופה ושם אנחנו, כן, עברנו ערמות נעליים, זה כבר לא עשה עלינו שום רושם, המתים בכלל לא עשו עלינו רושם. מה שהפריע לנו אלה שחיו מלמעלה, כשאלה שמתו למטה, זה איך שהוא את סחפת אותם הוצא. אבל מלמעלה זה היית צריכה בשביל זה כוח, וזה לא היה לך כוח, בשביל זה להוריד אלה מלמטה, את המתים מלמעלה. זה היה הסיפור בברגן בלזן. את יודעת, בן אדם לא רוצה אפילו לזכור את הדברים האלה, אני את הקטע הזאת של החיים שלי, אני אף פעם לא חושבת על זה, אני לא רוצה לחשוב על זה, ומשתדלת להרחיק את הדבר הזה ממני. לא סיפרת לי הרבה על התקופה שהייתם בבית הרושת. בבית הרושת היו פועלים מאוד מאוד נחמדים. כלומר, רגע, קודם כל תני לי תיאור איפה אתם גרים ואיפה אתם עובדים. אנחנו גרים בזהו, אנחנו גרים בברקות, לא שתיים, שלושה קומות, אבל כל אחד יש לו מיטה משלו, נקי. היו רק, לא היו שם, לא היו קינים, לא היו, היו, איך קוראים את זה, נובנצן, פשפשים היו, אבל זה מה יש. מה שמאוד מאוד מעניין, היו לנו כאלה
קומקומים גדולים גדולים, ויכולנו ללכת לקחת קפה שחור כמה שרצינו. אז הלכנו, כשבאנו מהעבודה, רצינו את המים החמים, לרחוץ את הרגליים במים חמים, לחמם את הרגליים. הלכנו קפה, קפה שמנו בזהו ושמנו רגליים בקפה. אחר כך הייתה עוד אחד, ויקטוריה. הויקטוריה היה קר, אנחנו לא התרחצנו כל יום, כשהיה, לא היו מים חמים, היו מים קרים, אז התרחצנו פה והתרחצנו שם, אבל היה גם שלא התרחצנו. לא ויקטוריה, היא הלכה יום יום להתרחץ, זה לא משנה כמה שזה מאוחר ולא משנה כמה שהיא עייפה, היא הלכה להתרחץ. ומה עושה הדיבוק? היא מסכנה, דרכה לא טוב על על הספטינג, והספטינג וופס נפלה בתוך הג'ורה. דווקא היא. אז נתנו לה בגדים, הוציאו אותה משם, ונתנו לה עוד סט בגדים, ומסכנה, אבל הנה, בדיוק לה קורה דבר כזה. טוב, זה התינוק שנולד, אז אנחנו כולם עברנו את הטסט הזה שאין עוד אחד, חס וחלילה, בהיריון. מה קרה לאישה עם התינוק? כשאני הרי, היא נשארה... לא, אבל שם, באותו זמן. לא לקחו לה את התינוק, ואני לא יודעת מה גורלה, כשאני את הקבוצה הזאת לא פגשתי, זאת אומרת, לא יודעים, הם לא יודעים מה קרה לה, איפה שהוא היא נאבדה. כלומר, אתם הייתם במחנה של אס-אס. אבל אנחנו אס-אס, ואותנו את החולים ואת הזקנים לקחו לברגן בלזן, אז ניתק הקשר. אז אלה הלכו ברגל לאיזה מקום, ושם השתחררו, הרוסים שחררו אותם. ואותנו ב... רגע, אבל רציתי להבין, אתם גרתם במחנה של אס-אס. והלכנו לבית הרושם. ששם היו גם אס-אס או רק אתם? היו, את יודעת כמה אנחנו חיינו שם? מאות. ואת יודעת כמה אס-אסים היו? אולי 10. הם שמרו עלינו, וגם קיבלנו זהו, והעונש הייתה... קיבלתם אוכל לספר. שם? קיבלנו אוכל, לא מי יודע מה, אבל יותר כמו... אנחנו קיבלנו לחם, קיבלנו יחסית לא רע, אנחנו כולם קיבלנו במשקל והיה לנו כוח, וההליכה הזאת לא עשה לנו, מי שהיה לו אולקוס נפסק לו האולקוס. כן, והיו כאלה שקיבלו בחזרה את הווסת, הרי באושוויץ נפסק הווסת אצל כולם, מהשוק או מי לא יודעת ממה, מברום הפסיקו עם הווסת, ופה ושם התחיל לבוא בחזרה. זאת אומרת, הגוף כנראה שהגיע לחזק. עכשיו בבית הרושת, הם אוכל לא נתנו לנו, אבל האלה, הרי על יד כל מכונה היה פועל, והפועל למד אותנו מה לעשות. גרמנית. אז גרמנית, אז לא כולם דיברו גרמנית, אני דיברתי גרמנית, אז והיא תמיד הביאה לי איזה קרחים או משהו, תמיד איזה קצת אוכל נתנו לנו. הם היו הפועלים עצמם, הם לא היו עשירים, לא עשו איזה, בחיי האחד הזה הוא המנחל עבודה, הוא היה אחד כזה פרוסי, לא סימפטי, אף פעם הוא לא עשה שום דבר ככה, משהו רע, שלהרביץ אני לא ראיתי, חוץ מהקפואים שהפרידו אנשים והם לא רצו, לא הרביצו אותנו, במיוחד. עכשיו, מה קרה פעם משהו היום ונורא? החומר הזה היה לפעמים מתגלגל במכונה, החוט. החוט הזה, זה כמו צמר גפן דק. זה נכנס למכונה ואחר כך שמה עובר תהליך ותמיד נהיה יותר דק, יותר דק, יותר דק. זאת אומרת, החוט מתחיל בסנטימטר של אצבע, כמו אצבע,
בסוף, עד שהוא עובר את ממכונה למכונה, בסוף הוא יוצא כמו שפגעת. ולפעמים זה נכנס בגלגלי זהו של המכונה. אז צריך להוציא את זה, ואסור. אסור לנו להוציא את זה, צריך לקרוא את המייסטר. והיה בינינו בחורה אחת, מאוד מאוד מלאה טמפרמנט ומלאה הומור, ועשתה הכל מה שאסור לעשות. אז, ושם היה רעש אימים, אז את לא הבנת מה אחד מדבר, רק כשהמכונות עובדות, זה הרעש של המכונות הוא כל כך חזק, שאם את רוצה תשומת לב, שמח אף פעם לא כל כך שמח, היה. לא שמח, אלא מישהו ש... אלא היה משהו מאוד, מאוד מצער. הייתה גם אמא ובת. והבת שקיבלנו את הלחם, אז היו כאלה שידעו לחלק את הלחם. נגמר לי שארבע קיבלו לחם אחד, אז היו כאלה שהלקו את הלחם. זהו, ועשינו פרוסות ברגן בלזן. זאת אומרת, הילדים שלי עוד יודעים שפרוסה ברגן בלזן, זאת אומרת, זה פרוסה דקה, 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 כמו עם מיקרומטר שאת חותכת. אז אנחנו חתכנו כאלה, זהו, ושזה יישאר לנו שזה יומיים, או לא זוכרת כבר כמה זמן, זהו, צריך להיות מספיק. והבחורה הזאת, שגם לא זוכרת את שמה, לקחה את הלחם ואכלה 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 ואכלה. עד שלא הייתה שבעה, ואמרנו לה, איך את יכולה ככה? היא אומרת, מה אכפת לי? אתם רבים כל הזמן. אני פעם אחד, אני אוכלת וזה, הכל בסדר. אז אני שבעה, ויש לי לפחות פעם אחד, יש לי הרגשה טובה שאני שבעה. ופעם אחד אנחנו מביאים, וכן, אנחנו רואים שהיה לנו כזה אצטבה קטנה, ושם שמנו את הדברים שלנו. מישהו גונב את הלחמים משם, נו, צריכים לגנוב, הגנב הוא בינינו. אז מביאים את הלחם, מה שמגיע לנו מהמטבח, ולא אומרים ג'ק רובינזון, ושתי לחמים חוסרים. סופרים את הלחמים, חוסרים הלחמים. אז אומרים, הלחם הוא פה וגם הגנב. ועשינו חיפוש, אנחנו לבד, עשינו חיפוש, ומצאנו שתי לחמים במיטה של הבחורה הזו. אז היה סקנדל גדול, וצל הפל של כל הלגר, והקפואית נתנה לה כמה סתירות גדולות, ובאו והורידו לה את השיער עם מכונה. זה הייתה, והייתה צריכה לעמוד שם בקור, היד הזה, וזה היה עונש. אז אמרנו לה, תגידי, איך את עושה דבר כזה? היא אומרת, אני רוצה לשרוד. אני רוצה לשרוד. זה הייתה התשובה שלה. הייתה ביניכם מישהי שרצתה ככה להרים את המורל או לעשות קצת... תראי, אנחנו היינו יחסית כולם צעירים. לא חשבנו על זה שאנחנו הולכים למות. היו כמה אימהות, והאימהות חוץ מאימא שלי שחייתה באמת, היא הייתה בדפרסיה, אימא שלי. היו ששרדו, לא הרבה. אני הרי עבדתי אותם. כלומר, לא סיפרתם סיפורים, לא סיפרתם רצפטים. רצפטים ובישלו כל הזמן, בישלו ובישלו, זה האימהות, היותר מבוגרות, יותר מבוגרות. כל הזמן בישלו, ומה... בישלו במרכאות את מדברת. במרכאות. ומה אכלו בבוקר, בשבת, חלה וקפה, ומה עשו בצ'ולנט, מה הכניסו בצ'ולנט,
וכל הזמן טורטים, וזה היה משהו איום ונורא, ואנחנו הצעירות לא אכלנו את זה אפילו לשמוע, כל הבישולים האלה וכל הדיבורים על אוכל. ועוד משהו היה, זה כבר שהגענו לבית חולים, אז אני באתי עם בחורות סלובקיות. גם אמא הייתה על ידי. רגע, איזה בית חולים? לא סיפרת. בית חולים, כן. אנחנו קודם כל היינו, זהו הבחורות, הימים, כן, השתחררנו. רגע, את מדברת עכשיו? ברגן בלזן. על כל זה היה ברגן בלזן? זה כבר אחרי שהשתחררנו, השתחררנו. רגע, את הסיפורים האלה שסיפרת עד עכשיו. זה עוד היינו הפטלינגים. הפטלינגים בתוך ה... במחנה, במחנה עבודה. כן, כן, במחנה עבודה. אחר כך בברגן בלזן היה לך טיפוס. הטיפוס התחיל לא שאני ידעתי עליו. אחר כך השתחררנו. כן, אבל כמה זמן הייתם בברגן בלזן? בברגן בלזן היינו עד אפריל. כלומר, מפברואר עד אפריל? מפברואר עד אפריל. באפריל השתחרר ברגן בלזן, ידוע כן. מתי. ובאו האנגלים והם לא ידעו מה לעשות איתנו. הם היו חוסרי אונים לגמרי. לא, נתנו לנו את ה... קודם כל נתנו לנו את המנות קרב. זה גמר אותנו לגמרי, המנות קרב. אנחנו עם הטיפוס, במקום לקבל אינפוזיות או נוזלים, קיבלנו את הפורק and apple sauce. אנחנו שלשלנו, מה אני אגיד לך? זה הכי גרוע מה שיכלו לעשות עם המנות קרב שלהם. אז מה אנחנו עשינו? את הסחורה של המנות קרב נתנו לבחורות האוקראיניות שיעשו לנו תה, כשלנו לא היה לנו כוח לעשות תה. גם הוציאו אותנו, אותי הוציאו פשוט מאוד ממסע, היא חשבה שאני אמות לה שמה. אז גם אותי וגם את אמא שלי לקחו והוציאו אותנו לחצר. מי? לא פשוט, לא ככה כמו שאני אומרת. מי? בחורות אוקראיניות. זה מה שהם עשו. אז נשארנו בחוץ. מה אכפת לנו? נשארנו בחוץ. אז ישנו לילה אחד בחוץ, היה לנו קר, נכנסנו בחזרה למקום שלנו. נכנסנו בחזרה. אמנם היו שם מת אחד למעלה, מת אחד למטה, נכנסנו בחזרה. אז באו עם ה-DDT. אז פעם הראשונה ראיתי DDT. האנגלים. האנגלים. וריססו עם DDT. אז חשבנו, נו בדיוק זה מה שיעזור לנו, ה-DDT. לא ידענו שזה באמת, זה מה שעזר לנו. זה מה שהרג את את הקינים. אז אחר כך לקחו את אלה שעוד היו בחיים ולקחו אותנו לבתי חולים. בית חולים זה היה למעשה אופיצירסהיים. כל הברגן בלזן זה היה מהמחנה של הצבא גרמנית. אז האופיצירסהיימים הם נהפכו לבתי חולים. אז שמה אני ככה נרדמתי טוב וחשבתי, נו הנה, בא הישועה, עכשיו אנחנו ניצלנו. ואני שומעת שאימא שלי ככה מוציאה כאלה קולות מוזרים. אבל אני כל כך ישנה טוב וטוב לי על הלב ואני יודעת, נו עכשיו לא היה לנו בגדים כשלא היה להם שום דבר, רק סדין נקי וזהו. ואני שומעת אמא איזה קולות מוזרים. אז פתאום הבחורה אומרת, אז תקומי, את לא רואה שאמא שלך גוססת. אז אני קמתי ובאמת ראיתי שאמא גוססת. אז לקחתי את סדין עליי והתחלתי לצעוק ובאו שמה ו... לקחו את היד שלה ומדדו את הדופק, מה שלא היה, ואימא שמה נפטרה. אימא נפטרה. אחרי השחרור. אחרי השחרור שבוע ימים, אימא נפטרה. היא הרגישה שהיא לא תשרוד והיא לא שרדה.
אז לא היה לי כוח לבקש לוויה או משהו כזה, אז זה לא היה אז שיטה של לוויה, אז היה שיטה של הקמיונים. אז אלה שזהו, זרקו אותם לקמיונים ונכנסו למסינגרב. אני הייתי בברגן ולסן, עשיתי קבר אבות וביקרתי אחד של הבורות האלה, איפה שנמצא אמא שלי, גם היא שמה בין אלה שנפטרו. את יודעת כמה נפטרו אז, אחרי שחררו מהמנות קרב ומכל המצב שלנו. ובלי נוזלים אנחנו, אף אחד לא קיבל אינפוזיה. לא אחד, לא קיבל אינפוזיה. אז מישהו מה, שבן אדם שמת אמא שלו, אז אני בכיתי, אבל המשכתי לישון. המשכתי לישון, מה אני יכולה לעשות? המשכתי לישון, הרי אני הייתי לא רחוק מזה שאני גם הולכת פייפן. אז אחרי כמה ימים או כמה, לא יודעת, כמה שבועות שכבר לא זוכר את הזמן, איבד את זהו, שכבר הייתי במצב כזה שאני אלך עד החלון, אז הלכתי עד החלון והסתכלתי על עצמי ונבעלתי, כשראי לא חיה, רק אני ראיתי את עצמי, אז הייתי נראית ככה כמו שנראים המוזולמנים האלה, ככה הייתי נראית אני גם. וכבר קיבלנו אוכל טוב, שום תרופות, שום אינפוזיות, שום דבר. ומתי שהייתי כבר כל כך חזקה שאני יכולה ללכת, אז היו שלוש מדרגות, ואני זוכרת שהיה לי נורא נורא קשה לחזור מהשלוש מדרגות האלה. עוד ירדתי את השלוש מדרגות, אבל ואני מסתכלת, ואני רואה כתוב טיפוס, קרנטן, טיפוס, לא להיכנס. אז הבנתי, נו, עכשיו אני יודעת שיש לי טיפוס, כשאני גרה שם. יום אחד בא אחד מהיוגוסלבים. כמה זמן היית שם? בקרנטן, למשל. כמה זמן? הם אספו אותנו, היוגוסלבים, ולקחו אותנו לכזה מין בית הבראה. הם דאגו לנו, שבועי מלחמה היוגוסלבים. אותי מצא פרנקל ננדור, והיה צזר לוי, את יודעת מי זה צזר לוי? כן. צזר לוי היה הראש קבוצה שלקח אותנו בחזרה ליוגוסלביה. אז הם דאגו לנו. היה גם וולך אחד. מי? וולך. לא, הוא לקח לסרב. אז הוא מצא אותי, הננדור, והוא סיפר לי שהרי דוד שלי גם היה מרסלקוב, הוא היה גם בין השבועים היוגוסלבים, אופיציר, והוא הביא לי אוכל גם ושוקולד. ואז הם לקחו אתכם? על אבא שמעתי רק בבית, שכבר הגעתי לסובוטיצה, שאותו נורא הרביצו. בפברואר את אבא, ושברו לו את המשקפיים עוד קודם, והרביצו אותו, והוא היה במצב כזה שהוא יותר לא ראה אותו. זאת אומרת, אבא בפברואר, לא יודעים עליו שום דבר יותר, עד פברואר הקנטור של סובוטיצה ראה אותו ויותר לא ראה אותו. אז הוא נספה בפברואר באושוויץ. האח בא הביתה, הוא חזר. עכשיו רגע, מה סיפרתי? שהיוגוסלבים לקחו אותך. כן, באה בחורה, זה היה מעניין מאוד. בחורה מביאה לי שוקולד, והביאה הרבה הרבה ליטרטורה. הליטרטורה לא כל כך עניינה אותי, השוקולד ומה עוד, הביאה ופלות או לא יודעת מה, זה מעניין, היה מאוד מעניין אותי, ובחורה שאני לא מכירה אותה. והיא מתחילה לספר לי על מלחמת של השחרור יוגוסלביה ועל מרשל טיטו. מי זה טיטו? שאני יודע.
לא יודעת מי זה טיטו. אבל אני הקשבתי, מנומסת, היא הביאה שוקולד, ואני אמרתי לה, אוי, אחותי. היא אומרת, לא, לא, אל תגידי לי אחותי, תגידי לי דרוגריצה, חברה. אני לא אחות שלך, אני חברה, ואת גם חברה שלי, ותקראי את זה, מה שפה כתוב הכל, ואת תביני מה קורה, ואין יותר מלך. וטיטו, הוא היה זה, אנחנו ידענו שטיטו, בעצם לא ידענו. לא ידענו שום דבר על טיטו, ולא ידענו מה קורה ביוגוסלביה. אז אחר כך נודע לנו שהמלך התאטן, ושהוא בחוץ, איפשהו בשוויצריה, איפה היה, ושהוא מאוד מנסה לפתוח את הסף של אבא שלו, או אמא שלו לא גילה לו את הקוד. בעיה שלהם. וככה את הזה, וברושורות, ברושורות, אני יפה, התחלתי לקרוא וממש לא הבנתי מה הולך פה. אז אחר כך בא צזר לוי והחברה שלו, והם לקחו אותנו בכפר מאוד נחמד, אוסטרוולד, ושם קיבלנו המון המון אוכל וטיפה טוב, ובאו האנגלים, סקוטים, ו... רקדו את הריקודים האלה, הסקוטים עם הזהו, המאוד יפים, ואין לי תמונות מהתקופה הזאת, אני מצטערת, אין לי. הבאתי רק תמונה אחת, איך שהייתי נראית, וזהו, יש לי הרבה תמונות, אבל זה לא מהתקופה של השואה, מהתקופה השואה. אין לי אפילו זהו שאימא נפטרה בברגן בעצם, אין לי על זה שום. תגידי, אז אחרי ש... הם קצת טיפלו בכם ו... אז אנחנו באנו הביתה, עם, זהו, עם רכב. זה שצזר לוי ארגן את ה... היה לנו אפשרות ללכת לשוודיה. הציעו לי ללכת לשוודיה, אבל אני רציתי לבוא הביתה, לפגוש את אחי, או אולי אבא, אני לא ידעתי שאבא נספה. אמא איש נשארה בברגן בלזן. אז אני לא היה לי בראש שום שוודיה, היה לי בראש לבוא הביתה. ובאתי הביתה ופגשו אותי ואמרו שדווקא הבית שלנו קיבל הפצצה, ושאחי ישנו, והוא אצל דוד אחד שכל המשפחה שלו נספתה, והוא לקח את, גם אחי וגם אותי שנגור אצלו. וגם עד שלא התחתנתי די מחר, אז הייתי אצלו, אצל הדוד הזה, ואנחנו היינו, אני עוד... זה משפחה, בלחיים, זה... אני בקשר עם הבן שלו. רגע, זה המשפחת בלחיים, שלקחו אתכם. כן, שלקחו. זה דוקטור בלחיים. הוא בא ב-51, הוא בא... ובעלך איפה הוא היה? בעלי היה מונקסול גלוטוש. כן, הוא היה בגרץ, הוא היה קודם כל בבת שלמש, ואחר כך בזומבור, והם לקחו אותם לצ'נגר, ואיפה שהוא, הם פסי רכבת, הם בנו פסי רכבת, ו... גם הם נתנו פורבואר לזהו שלכם, והיה להם חיים לא רעים. הם היו יכולים לבוא הביתה, חופשים והכל זה, הביאו להם כל מיני דברים, והסתדרו טוב מאוד איתם. אבל באו הגרמנים, אז כבר לא היה שום חוכמות, אלא גם אותם לקחו לגרץ ולזהו, ו... גם הם עברו את השואה, אבל לא כל כך רע כמו אנחנו, כשהם השתחררו יותר מהר. אז התחתנתם עוד? אז בעלי למד מדיצינה לפני המלחמה, אז התחיל את ה... זהו שלושה... סמסטר אחד היה לו. אז אחרי מלחמה המשיך את הלימודים. היה להם בסובוטיצה... חנות של זהו, של פורצלן וזכוכית, היו די עשירים,
הוא לא היה לו שום השק להיות שם בחנות, הייתה אמא שלו חזרה ואחותו, אז הם היו בחנות, והוא אמר שהוא לא רוצה בחנות, הוא רוצה להמשיך את הלימודים. והדוד שלנו, הבילהיים שלקח אותנו, הוא נכנס לפרטיה הקומוניסטית. ואמרו לו ככה, בינינו ובין עצמנו, אמרו לו, תראה, יש פה השפיצר, שפיצר זה השם של בעלי, הסטקלר הזאת, תארי לך שההונגרים סגרו את החנות ולא נהגו בו, לא הוציאו משם כוס אחד. מתי שהם שמעו היוגוסלבים, זאת אומרת, הממשלה החדשה, שהם שמעו שג'ולי בא הביתה, והגיס, הבעל של אחותו, שהם באו הביתה, אז הם פתחו את החנות ועשו סרפוסדם. עשו איתילו מהירה, סופנה. אז הם עשו בעלי וזהו, הם עשו מה שהיו יכולים לעשות, אבל זה הכל לא עזר להם. חצי חנות הם מכרו בתוך שבוע ימים, ואחר כך לא היה בכל זאת, זהו היה רס פרווה, וזהו היה משפט, והם קיבלו בחזרה את החנות. אבל עוד היה עוד הרבה סחורה בחנות. אז הדוד וילהיים אמר, תשמע, הם אמרו שאת החנות הם רוצים לקנות. עכשיו יש לך ברירה, אתה יכול למכור את החנות במחיר של האינוונטר. או אתה יכול לא למות את החנות, אבל אנחנו יכולים למצוא כל מיני פתרונות שלא יהיו לרוחך. הם יכולים, למשל היה אחד שם שהיה לו בפרושה. הרי הייתה נציונליזציה, נכון? כן, הם היו יכולים לקחת את זה בלי בעיות. אז בא לי, הבין את זה טוב מאוד, ומחרו את האמא, לא רצתה, לא רצתה, לא רצתה, אבל בא לי עמד פה, אין הוכחות. אני לא רוצה לשבת בבית סוהר. מחרו את החנות ושילמו בשביל החנות, לפי האינוונטר, שילמו ולקחו את החנות. ובעלך גמר לימודים? אז הוא המשיך את הלימודים וגמר את הלימודים ב-49. אז ב-49 עוד לא נתנו לרופאים לצאת. אז הוא רשם את עצמו בתור סטודנט. ובא בתור סטודנט, את הדיפלומה לא הוציא. אז את הדיפלומה הוציאה אימא, זאת אומרת, אחי נשאר שם. כשאחי עוד לא גמר את זהו, ואחי... מה? לימודים? לא את הלימודים, וגם הלאה. הוא החליט להיות קומוניסט. קודם הוא נכנס לסקוי, אחר כך בפרטיה. וגמר את זהו, גימנזיה שבעית ושמינית בשנה אחת, אבל הוא היה תלמיד טוב, הוא היה חכם, ונרשם לאוניברסיטה. והוא ניגן גם בסקסופון, גם בביולינה, וגם בחצוצרה. והם שלושה חבר'ה, ארווין, אם את שמעת על ארווין, כן. זה אותו מחזור, 28, ארווין. ופישטה קלמר, ואחי קופ, קוראים לו פלי קופ, ועוד כמה, קורטש רדובן, זהו, עשו תזמורת, הלכו לדלמציה, הרוויחו טוב כסף, והיה תזמורת שלהם. ואחי גם קיבל, חוץ מהמוזיקה הזאת, הוא קיבל גם פרס באוניברסיטה, כשהוא ניגן יפה. אבל הלך לברצ'קובנוביצ'י לבנות את הכבישים. ובתור כזה יונק איזליקה קיבל גם הדר בזהו באמצע עיר בבאוגרד. כשהוא גר איתנו, אנחנו גרנו בסניאק בחוץ. אז פתאום הוא התחיל להשתעל ודם יצא לו.
שחפת. נו, אז שהב זהו שנה וחצי בסנטוריום, והיה דילמה איומה מה לעשות, לבוא לארץ או להישאר שם, לבריא ואחר כך לבוא. חוץ מזה היה לנו המשפחה הזאת שגילינו אותה באמריקה, והם שלחו 150 גרם סטרפטומיצין, מה שהיה אחרי מלחמה, את יודעת מה זה היה? זה היה משהו משהו. אז הוא קיבל את המאה, הוא לחקר לתן לעצמו כל יום זריקה. כן. אז הוא נשאר ואתם הגעתם. אז בסוף הוא נשאר ביוגוסלביה, הוא גמר מדיצינה והתחתן עם בחורה סרביה, והבחורה הזאת לא רוצה לשמוע על ישראל. כן, אבל אתם באתם, נכון? אנחנו באנו ב-49. כן, לאן? הוא עבד בבלינזון, אנחנו קיבלנו בבית חולים השרון, קיבלנו הדר. זאת אומרת, זה היה כזה בית, איפה ששלוש חדרים, שלוש משפחות של רופאים. ואנחנו, בשבילנו זה לא היה כזה משהו, אנחנו ברדניק באנו, ברדניק השני. וזה היה בשבילנו פה ג'מבורי של הסקאוטים. היינו בבית ליד, באוהלים, שמונה איש באוהל, ותנים מסתובבים מסביבנו, ואנחנו נהנים מכל הסיפור. הרי אני הייתי 24, ולא זוכר כמה הייתי ב-4, לא חשוב. היינו צעירים, ילדים לא חיו, בשבילנו זה היה ממש כמו טיול של הסקאוטים, לא היה לנו קשה. והוא, את הסטאז' הוא עשה בבלינזון. הוא אומר שהרי כמה חודשים עברו, ובא הפציינט הראשון, נתנו לו פציינט הראשון, הוא אומר, ברגע הזאת הוא שכח את הכל מה שהוא למד. לא היה לו מושג מה קורה עכשיו. אז האחות אומרת לו, יש לה סוכרת. אז הוא כבר נזכר מה צריך לעשות שהיא בקומה של הסוכרת. אז הוא כבר נזכר משהו, הוא לא שכח לגמרי משהו, רק ברגע הזאת הראשון. והמילים הראשונות, מה שהוא למד בעברית, זה היה תמשמי עמוק. הוא לא הלך לאולפן. הוא לא הלך לאולפן. הוא למד, למד, למד. היו הרבה כירורגים ולא היו אנסטזיסטים, וזה נורא נורא חשוב. האנסטזיה זה בשביל החולה יותר חשובה כמו הניתוח, כשמה היה האתר, השתיק נרקוזה. כששמים לך את האתר, אז יש לך הרגשה שאת הולכת לא למות, אלא השתיק. נחנקת. את נחנקת. אז היום, זאת אומרת, אז זה כבר חיה אחרת לגמרי עם זהו. אבל היו צריכים לעשות את ה... להכניס את המכשיר בגרון. אז בעלי עשה את זה. ואת, את גם עבדת? אז אני פה בארץ, אני רק עבדתי בבית, והלכתי בבתים, ועבדתי בבתים. ואני רק את זה, מה שאני זוכרת שנתנו לי, אני קיבלתי גם אוכל. אז נתנו לי זיתים. אז זה לא לבלוע ולא לרוק. ובכלל, אוכל כזה, מה שאני לא הייתי כל כך רגילה, לא בדיוק אוכל הונגרי או מטבח הונגרי. אבל את הזיתים אני לא שוכחת. אז אמרו לי, תבלעי את הזיתים. אם את רוצה להיות ישראלית אמיתית, את צריכה לאכול זיתים. אז עכשיו אני כבר יודעת שזה דבר טוב, שזה כדאי לאכול. כן. ואחר כך בטח ילדו ילדים? ילדו הילדים. ילד יורם, הוא היום רופא שיניים. ונעמי, יש... לנעמי שלוש בנים, שני חיילים.
הם מ-20 עד 11-12, וליורם הוא היה לו זמן להתחתן, אז לא, יש רק בנות ב-12 ו-8. הם חמישה נכדים יש. ואני נהנית, אני כל שבוע הולכת לבן, ושם עושה בייביסיטר. יש לי הרבה תמונות, אם זה מעניין אתכם. כן, הוא מעניין. אבל מה את עוד, מה אני יכולה עוד להגיד לך בקשר ל... אז אני חושבת... כן, עם העלייה. זה הוא אמר שהוא סטודנט, הוא לא אמר שהוא... בלך, כן. כן, אז בא בתור סטודנט. אז בבלינזון הוא עשה את הסטאז' ונתנו לו להיות בהירורגיה, הוא הייתי לעבוד ב... את ביקרת ביוגוסלביה? אני ביקרתי אחרי כמה פעמים ביקרתי. קודם כל שקיבלתי את ה... אני הרי מדברת טוב גרמנית, אז גם כן בשביל הבריאות, אני הרי מקבלת גם בשביל הבריאות, ובעלי לא רצה בכלל שום דבר מהגרמנים. הוא אמר, תעזבי אותי, וממני את לא תקבלי אפילו שום תעודה, אני לא אעזור לך, תעזבי אותי עם זה. וזה היה יום האחרון שהיו צריכים להגיש את התביעה בשביל הבריאות. אז השכן שלי לא נתן לי מנוחה ואמר, תלכי, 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 תלכי. אז בעלי בא מהעבודה, זהו, אמרתי, עכשיו בוא תעשה לי טרמפ לעירייה, לקירייה. אני צריכה שמה לרשם, אומר, אני לקירייה, אני עכשיו הולך לישון בחמסין, אז אני לא הולך. אז אני הלכתי שמה, ובין האחרונים, לא היו שמה כבר אנשים, הבן אדם הזה אמר, מחר מחר אני צריך כבר ללכת הביתה, אז אני איכשהו מיליתי את זה, חצי מיליתי, חצי לא מיליתי, איפה שהיה כתוב, מה יש לך, לא מיליתי כלום. כשלא היה לי כלום. אחר כך כבר היה לי. אחרי כמה שנים היו לי, זהו, הפרעות של בלוטת מגן, אז על זה קיבלתי פיצויים. טוב, אז אנחנו נראה עוד קצת תמונות, ובינתיים רוצים להגיד לך תודה רבה על הסיפור המעניין, ושתראי הרבה נחת עם הנכדים. אז עוד... כן, זה אמי בהיריון עם אחי, זאת אומרת, זה שנה 27, 1927. הראשון מימין זה סבא, אבא של אבא. קוראים לו קופ סמואל. אמא קופ קלרה, היא בהיריון עם אחי, ותראו כמה שהיא יפה ואני מאוד דומה לה. אחר כך אבא, זיגמונד קופ, אחר כך אח של אמא, ינה וילהיים, אשתו אילונה וילהיים, ואחיו, רגע, לא זה, אבא של אשתו, לא, קוראים לו קראוז, אבל לא זוכרת מה. שורה שנייה, עכשיו משמאל לימין, זה אשתו של הסבא, זאת אומרת, זה... אמא של אילונה, אשתו של אח של אמא. אחר כך שתי ילדים, בנים של ינה, וילהיים, שעומד על יד אבא. אחר כך אנוכי וסבתא שלי, אתלה וילהיים, וסבא דוקטור וילהיים אדולף. סבא נפטר בבית, את סבתא לקחנו לאושוויץ בגיל 80. השתי ילדים שרד זה שיושב על ידי, קוראים לו ישראל וילהיים, הוא בירושלים. השתי הורים שבתור הם נספו, גם אילונה, אשתו, אמא של ישראל, אבא של ישראל גם, תכף בצד שמאל. אבא שלי נפטר בפברואר. אמא נפטרה ב-26 לאפריל בברגן בלזן.
אז 45, וסבא קופ הוא נפטר בשיבה טובה עוד בסובוטיצה בגיל 80. התונה של ביתי, אחד של הימים המאושרים בחיים שלי, היא בת 20 או 22, זה כבר לא זוכרת, ובעלי זיכרונו לברכה, דוקטור שפיצל גרשון. יורי. זה אחי, דוקטור קופ פאבלה, הוא גר בשוויצריה, ואנחנו נפגשנו באוסטריה. זה בני היקר, יורם. הוא אומר שבזמן חופשי שלו הוא רופא שיניים, ככה הוא צוללן. ביתי היקרה נעמי, אמא של שני חיילים, הברמנית לא רגילה, ואני מאוד אוהבת אותה. זה בן יורם עם ביתו הבכורה נופר, תלמידה מצטיינת, נחמדה ויפה. קלתי פנינה עם הבת הקטנה, המפונקת והאהובה מאוד מאוד, סתיו. התני שלמה, האבא של השלוש בנים, וזה הבן השני, אוריה. הוא קיבל את השם אחרי ג'ורי, ג'ורי אוריה, שזה קצת דומה. הוא מטפס חרים ומחשבים, זה מה שיש לו בראש, ועכשיו גם הוא חייל, ובמחשבים, לאן שהוא רצה, שם הוא הגיע. זה אופיר, הוא יהיה ברוגז עליי בגלל התמונה הזאת, כשפה הוא עוד שמן, בינתיים הוא ירד 8 קילו. אוכל מאוד חיות ובראש יש לו להיות וטרינר. אור של עיניים של כולנו לוטם, בעלי ג'ורי הוא עוד זכר אותו, והברית שלו זה הייתה השמחה האחרונה שלו, כששבוע אחרי זה אמרו לו שיש לו לאוקמיה. לוטם בן 20 וסמל, עכשיו הוא בקורס מקים. אז את צריכה, ככה לעשות משהו כזה, כזה, קול כזה. ואנחנו עובדים על המכונה, ושתי מכונות, הבחורה הזאת, אני ממש לא זוכרת כבר את שמה. ומה היא עושה? נכנס לה צמר בין הגלגלי שיניים, והיא משחררת את זה לבד, וזה אסור. אז היא מסתכלת אליי, במקום להסתכל מה שעושה שם, פתאום אני רואה על הפנים שלה משהו היום ונורא. אני לא שומעת אותה, רק אני רואה את הפנים שלה, ואני רצה שם, ואני רואה שהיד שלה בפנים, בין האצבעות האלה. אז אני עושה רעש אימים, ובא המייסטר, והמייסטר משחרר לה את היד. הזמן שהיא הסתכלה עליי, בזמן הזה היא הכניסה את האצבע שלה. אז היא נכנסה לבית חולים, ושם היו צריכים לעשות אמפוטציה של חלק שלה. הורידו לה מהאצבע. והיא קיבלה אוכל טוב, והיא עשתה מזה הינגה משהו. לא אכפת לה על האצבע, אלא שהיא קיבלה שם אוכל, ולא הייתה צריכה לעבוד, והיא חגיגה עם זה שהיא
הלך לה חתי האצבע. אז אנחנו, היחס, אני אומרת לבית חרושת, שום דבר רע לא עשו. היה שם לבית חרושת? כן. מה? קריסטיאן דירי, לנגנבילאו. לנגנבילאו זה המקום, ובית הרושת זה קריסטיאן דירי. וכשהייתם באים אחרי עבודה למחנה בחזרה, לסריף שלכם, היה לפעמים קצת ככה שמח? היה...